נציבי יום, לעילוי נשמת נעמי, בת נעמי, מנוחתה עדן. בסיעתא דשמיא, הודיה בתסתר, לידה קלה כדרך הטבע בבית, ללא סיבוכים, ללא רופאים, בחיסונים, ובריאות איתנה ליולדת ולעובר, אמן ואמן. הכרת הטוב וכפיות טובה, אנחנו נמצאים כבר בחלק ל"ב. הכרת הטוב אל כל הנבראים. קבורת המת זו הכרת הטוב לנפש. צריך להתבונן בחיבוב מצוות קבורת המת. אם ייקבר או לא ייקבר, הכל הולך אל מקום אחד. למה צריך את הקבורה? יש לומר, על דרך מידה טובה. שישא אדם פנים למי שנהנה ממנו, כמו שבא בתורה ללמד מידה טובה. לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. אז לכן ראוי שלא יתועב הגוף, אחר שהנפש גרה בו. אם לא תתועב מצרי, שהם היו רעים עם ישראל, כי גר היית בארצו, אז הנפש לאדם גרה בתוך הגוף. ולא תראה האדם שיחרב ביתו, בית ממש, יחמול עליו ולבו יכאב אם יהיה למחראות. מחראות זה איפה שעושים את הגדולים הזה. וכן קשה לנפש שתראה את הגוף מתבזה. על דרך זה אמרו בשבת י"ג, קשה רימה למת קמחת בבשר החי. ולכן בא על דרך זה חיבוב קבורת הגוף ושאר הכבוד הנעשה לא במותו וזה כחיבוב תשמיש קדושה שהם נגנזים כיוון שהגוף שימש תשמיש לקדושה לנשמה שעשתה מצוות בתוכו אז כמו תשמיש של קדושה כשגונזים אותו כך מובא בקולבו, בהלקות אבל. השלה קדוש על התורה סוף פרשת ויגש אומר שיוסף הצדיק הכיר טובה לכמרים במצרים. וכתוב בפסוק רק אדמת הכהנים לא קנה. כל הקרקעות הוא קנה מהמצרים, לא השאיר להם כלום. ורק את אדמת הכהנים הוא לא קנה, השאיר להם את האדמה להם. למה צריך אדם שלא להיות כפוי טובה? וישלם טובה, תחת טובה אפילו לגוי. הכומרים של מצרים עשו טובה ליוסף. כשהיה דינו לפניהם בעניין מעשה אשת פוטיפרה, כאשר הבחינו שהאמת איתו, הצילו אותו ממוות. כמו שמובא בדברי חכמים זיכרונם ורחב בתרגום יונתן בן עוזיאל ל' טכ, כ"זן בכ"ב. על כן, אתה גם כן הטיב עמהם הטיבה אדוני לטובים ולישרים בליבותם. תהילים קכ"ה ד' אז רואים שהוא הכיר טובה לגויים, כמרים, והניח להם את האדמות. בגלל שהם הצילו אותו ממוות, כי ראו שהוא לא אשם. אבל להוציא אותו בלי כלום, אתם יודעים, זה משפט פוליטי, מה שנקרא. בקונטרס, הכרת הטוב, האם יש בהכרת הטוב לגוי לא תחונם אם קיבל טובה מגוי, רשאי להחזיק לו טובה. ואין בזה משום איסור לא תחונם, וכן משמע בסמג לא תעשה רש רכ"ח, וביראים רנ'. מה שכתוב לגבי עמוני ומואבי, לא תדרוש שלומם בטובתם, זה רק לדרוש בשלומם, אבל אם העמוני והמואבי עשו לו טובה, מותר להחזיר להם טובה ולפוקדם לשלום. רק להתחיל בשלומם אסור, לא תדרוש אתה שלומם וטובתם בהתחלה להתחיל. זה אסור. אבל להחזיר תשלומי שלום, מותר. ויותר כותב הרד"ק בתהילים טו"ה, שאם הנוכרי עושה טובה עם ישראל, היה בישראל גם כן לעשות עמו חסד ולהיטיב לו. בשו"ת אגרות משה יורה דעה חלק ב' סימן קוף י"ז כתב אם צריכים לעשות מסיבה לגוי שעשה טובה לבני העיר ואפילו להכרת הטוב על מה שעשה להם מכבר ולא על מטרת אסיפת כספים לצדקה, אז זה הדבר המותר ממש. אבל לאסוף לצדקה בשבילו לא. מובא בספר מלכים אומנייך, עמוד ש״א, מותר להכיר טובה לגוי. מביא משם, מביא ראיה משם מיתרו. משה הכיר לו טובה בהיותו גוי. ועוד הובא שם בשם ספר חרדים, סימן תשמו, יהודי שמזכיר גוי שעשה לו טובות, צריך לומר זיכרונו לברכה, ואינו עובר בלא תחונם, וכן יכול לומר לגוי שעשה לו טובה, אדוני יהיה בעזרך, הרמו יורה דעה קף ממזן ה'. ומעתה יש לומר, עדיף לא לקבל טובה מגוי כדי שלא יצטרך להחזיק לו טובה, אבל אם קיבל טובה מגוי רשאי ואולי אף חייב להחזיק לו טובה. לכן מותר לתת טיפ לעובד גוי שעובד במסירות משום הכרת הטוב, וכמו כן מותר לעזור לפועל ניקיון גוי משום הכרת הטוב בכל קהי גוונה. ויעוין בספר מדבר קדמות לאחידה, מערכת כ' אות ט"ו, ובשיעורי רבי יום טוב זנגר. בעניין לא תחונם, תש"ע, הוא מביא משמו של הגאון הרב אליושיב, זכר צדיק לברכה. זה שמותר לתת מתנה לגוי משום הכרת הטוב, היינו דווקא במתנה מקובלת, אבל במתנה גדולה ולא מקובלת, אסור משום לא תחונם. אפילו שהמטרה היא הכרת הטוב, זאת אומרת, לא לחרוג מה נהוג. בקונטרס הכרת הטוב, כמו שאמרנו, אומר באמת חיוב הכרת הטוב הוא עניין נורא מאוד. זה לשון המדרש, פסיקתא רבתי י"ב. הקדוש ברוך הוא אומר לישראל, בכם בינה. אל תהיו כסוס שאין לו בינה. מה עסקו של סוס? אדם הולך ליתן עליו תכשיטים, או ליתן לו אוכל, עוקם צווארו ומבועתו, וכן הפרד. אתם אל תהיו כן, אלא כשתיכנסו לארץ. הבו זכורים לפרוע לטוב טובתו ולרע רעתו. לא תתאם מצרי בין טובים ובין רעים. עשיתם אצלם כמה שנים. תכירו טובה. והדברים נוראים. הלא במצרים עברו עינויים רבים. וזעקתם עד השמיים עלתה. מכל מקום מחייב את התורה בטובתם, כי גר היית בארצו. הגור אריה, המהר"ל מפראג, על שמות י"ד ז"ן, על הגויים שעשו טובה עם ישראל, נצטווינו מפי הקדוש ברוך הוא שלא לעשות להם רע. שהרי המצרים עצמם הרגו את בניהם. שעבדו אותם קשות, אבל בעבור שהיו ישראל דרים בארצם, ציווה הקדוש ברוך הוא לגמול חסד עם בניהם, שנאמר דברים כ"ג ח' לא תתאם מצרי כי גר היית בארצו. כל שכן הגויים שלא עושים רע לישראל, אז לא נגמול להם רע? דרך איך יהיו דברי חכמים סותרים את הכתוב הזה? פסוק מלא, לעשות טוב למי שעשה לנו טוב. והרי חכמים זיכרונם לברכה עצמם. מהפסוק הזה, לא תתעב מצרי אמרו ובא בקמא צדיק בית, בירא דשתת מיניה אל תשדה בקלה, בור ששתית ממנו אל תזרוק בו צרור. כל שכן האומות ששומרים את ישראל משונאיהם. וכן אמר הכתוב בשמואל א' ט"ו: "ויאמר שאול אל הקני, לכו סורו רדו מתוך עמלקי, פן אוספך עמו, ואתה עשית חסד עם בני ישראל, בעלותו ממצרים". הרי שישראל עשו חסד עם מישהו עשה להם חסד וזה לא אותם אנשים שעשו חסד, זה זרעם זרע של יתרו ולמרות זאת צריך להכיר להם טובה וצריך להכיר טובה לאומות העולם שחוסים בצילם קהלת חטא ב' אומר אני פי מלך שמור על דברת שבועת אלוהים. היינו מלכי אומות שאנו חוסים תחת צל כנפי חסדם, לא נמרוד בהם. חס ושלום. כי הוא יתברך השביענו. כמו שמובא בפרק בתרא דכתובות ק"י א' הקדוש ברוך הוא השביע על ישראל שלא ימרדו באומות וזהו על דברת שבועת אלוהים שהשביע אותנו לא למרוד בהם חלילה אדרבה, אויבים אנחנו לזכור ולהזכיר לבנינו את אמרי חכמים זיכרונם לברכה מסולאים ויקרים מפז מלכותא דארעא כעין מלכותא דרכיעא ברכות נ"ח ולהכיר טובה וחסד למלכי האומות ירום הודם בהכנעה גמורה בישרת לב ובכל אשר לאל ידינו. כך מובא במלוא העומר על קהלת ח"ב וגם בספר באר הגולה קדמון פרק כ"ה. כעין זה דרש הגאון הקדוש רבי יהודה אסד זכר צדיק בקדוש לברכה, בדרשה לשבת תשובה תרת"ז. וזה לשונו: הוכיח על דברת בני אדם שמקלים חיש מהר לדבר גבוה נגד כבוד המלך, השר ודם ושריו. הרי אמרו חכמים זיכרונם רכה בבא בתרא דף דלת. גבי הורדוס דקתלינהו לרבנן, דרשה מקרב אחיך תשים. אמר לו כתיב, גם במדעך מלך אל תקלל, בנשיא בעמך לא טהור, למרות שהוא הרג חכמים. וגם אמרו זיכרונם לברכה בפסחים ק"ג, הבאת זהיר בגוי קטן. ומכל שכן, אם הוא מלך בן מלך, עלילה לנו לזלזל בכבודו הרמה. ובפרט צריכים לזהר על גזלה וגניבה של ממון של נוכרי. זה אסור מן התורה. וכעת היום מצאתי את עצמי מחויב לעורר את העם ביותר, ולהיזהר גם כן בכבודם. ומחויבים אנחנו לדרוש בשלומם וטובתם הרי התורה בדברים כ"ג ח' הזהירה: לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. ואף על גב שאירעו לנו בקושי שעבוד ומגינת לב. והם היו גם עובדי עבודה זרה. על אחת כמה וכמה שאנחנו בגלות עושים בצילם וגרים בארצם. ומגינים עלינו, ואנו יונקים ונהנים מטובם. בערי אף בזמן המקדש, שלא היינו צריכים להם כל כך, היו מקריבים בחג הסוכות שבעים פרים בשביל שבעים אומות, לכפר עליהם, להיותם כולם מעשה ידי יוצרנו. ואפילו בעיבודם של מצרים הרעים, אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובעין בים. על אחת כמה וכמה כעת היום, שכמעט רובם מודים באחדות השם ובהשגחה, שמוזהרים אנחנו ביותר, לא לתאווהם ולשנוא אותם, חס ושלום. וכמה גדולים דברי חכמים, זיכרונם לברכה, באבות ג' ב', הזהירו אותנו, הווה מתפלל, בשלומה של המלכות. בשו"ת אגרות משה, אור החיים, חלק ה' עוד ב' בני ישראל קראו את בניהם על שם אלכסנדרוס מוקדון. היה זה לכבודו להכרה טובה. מאחר שאינו עניין איסור, אפילו שהוא דבר גנאי, אבל הוא לא איסור, שייך לעשות זה להכרה טובה, ואדרם מה עשו זה בשמחה. אגרות משה ביורה דעה חלק ב' סימן ק"ל נראה לעליון דעתי וכולי איסור כפוי טובה שמצאנו בדברי אגדה שהקפיד הקדוש ברוך הוא על אדם הראשון וכן על ישראל אם כן, הוא דבר האסור השווה בין ישראל, בין לבני נוח. אפילו שלא מצינו את זה בלאוין של ישראל, לא מופיע לאו כזה, וגם בשבע מצוות לבני נוח לא מצינו שמחויבים בהכרת הטוב. למה לא מופיע? משום שהוא כמו שלא נאמר איסור, לא נאמר איסור מפורש על המידות הרעות. אין איסור מפורש על המידות הרעות. אפילו שהם דברים מעושים ומגונים, ונענשים על זה בין בישראל ובין בבני נוח. המארחו בשערי קדושה אומר שעל המידות לא נצטווינו כי זה דבר ברור שהמידות הם הבסיס שעליהם עושים את כל המצוות. אז זה דבר פשוט שלא צריך אפילו לאסור אותו, מה שייך לאסור אותו, זה דבר ברור. אותו דבר הכרת הטוב, זה כל כך ברור, זה מוטבע באדם שלא צריך לצוות על זה. עכשיו אומר, עניין מצוות כיבוד הבאים הוא גם כדי שלא יהיה כפוי טובה, אמרנו. על שהוציאו אותו לעולם, על שגידלו אותו. כמו שכתוב בבא מציאה ל"ג, שאביו הביאו לעולם הזה. אם היה רק גזירת הכתוב בעלמא, לא היה זה טעם שריבו יהיה קודם. משום שהביאו לחיי העולם הבא. הרי אביו וריבו, חייב בכבוד ריבו יותר מאביו. למה זה הביאו לעולם הזה, וזה הביאו לעולם הבא. אבל אם זה היה גזירת הכתוב, שצריך לכבד את ההורים לא מטעם הכרת הטוב, אז ריבו לא היה יותר חשוב לכבדו, או מציאת אבדה ושאר דברים. או לפדותו מהשבי. ולכן משמע שהוא לטעם על המצווה דכיבוד אב שלא יהיה כפוי טובה. לכן לטעם זה טובת ריבו עדיף לו, וצריך לכבדו יותר ולהקדימו. כי אם הכרת הטוב, מי שעשה לך הכרת הטוב גדולה יותר, אתה חייב בכבודו, קודם למי שעשה לך, טובה פחות. זה שאבא הביא לעולם הזה זה טובה פחות ממי שמביא אותו לחיי העולם הבא. ולפי זה אם נפטרו על ידי הגרות מכיבוד אב ואם, אדם שהתגייר הוא לא היה בכיבוד אביהם, כי זה כבר לא ההורים שלו. אז הוא אומר, אבל לפי זה, אם נפטרו הגרים, על ידי הגרות מכיבוד אביהם, הם נפטרים. יאמרו, בנו מקדושה חמורה, שהיינו אסורים מלהיות כפויי טובה, לקדושה קלה, שאין אסורים להיות כפויי טובה. זאת אומרת, בתור בן נוח, גם הם חייבים בהכרת הטוב. ואבא שלא הביא אותו לעולם, צריך להכיר לו טובה. ואם הם פטורים מכיבוד אביהם, אז כאילו הם באו מקדושה חמורה שצריך להכיר טובה, לקדושה קלה שלא צריך להכיר טובה. ואף שאין זה איסור ממש, אם הוא לא מכבד, דהיינו, הוא מכיר טובה. הוא גם בישראל. אה, גם בישראל על כל פנים יש לאסור גם מאיסור זה, אף שאין בו חיוב של כיבוד אב ואם ממש, ויאמרו שבאו מחמורה לכלה. לכן צריך לכבד. אפילו שהוא פטור. וניחא לפי זה מה שכתב הרמב״ם גבי גרים בעלקות ממרים, בפרק a, ה', הלכה י"א, אומר אלא שנוהג בו מקצת כבוד. צריך לכבד את ההורים. גר, שהתגייר צריך לכבד את ההורים מקצת כבוד. שלכאורה, איזה שיעור יש בזה? כמה? כמה זה קצת כבוד. אבל הוא כפי מה שלא יתחשב בעיני הבריות לכפוי טובה. זאת אומרת, להיות מכיר טובה ולא ייראה שהוא כפוי טובה. שלזה לא יצטרך לכבדו בכבוד ומורש שחייבה תורה. הוא לא חייב כמו שאנחנו חייבים בכיבוד ובמורש שלמדנו. הוא לא חייב בזה. אלא בכל מקום וזמן, לפי מה שחושבים אז הבריות, מה צריך להכיר טובה להורים. זה לעניות דעתי באור הנכון בדברי הרמב״ם, אומר האגרות משה. ובעצם אפשר מטעם שלא יהיה כפוי טובה, מחויב ממש במידת כבוד זה, אבל מכיוון שעל כפוי טובה לא נאמר איסור ממש, כתב הרמב״ם, טעם שלא יאמרו, בנו מחמורה לכלה. שמצד זה, זה כבר איסור ממש. שמקדושה חמורה לכלה, זה כבר... הבריות זה, זה כבר איסור. היוצא מזה שאפילו בלא חולי של האימא, רשאית הגיורת, הבת שלה שהתגיירה, ללך לבקר אצל האימא הנוכרייה, נפעמים רחוקים, אם היה זה באופן שהוא כפוי טובה, כשלא תלך לאימא. אם היא לא תלך לאימא זה יהיה כפיות טובה. אבל רק להיות רגיל ללכת לשם היה אסור לה. למה? כדי שתתרחק מהם ולא תחזור לסורה. צריך להיות נתק. ואת בניה ודאי שאסור להרגיל ללכת שם, כדי שלא יאכילום דברים אסורים. ואם היא עובדת עבודה זרה עוד יותר גרוע וכולי. אבל עתה שאימה נוכרית היא חולה, אז לבד שמבקרין מדרכי שלום, גם את הגויים מבקרין משום דרכי שלום, היא מחויבת ללך לבקרה עם בניה מצד קצת כיבוד אם, וגם ביזיון שלא יהיה, כמו שכתב הרמב״ם, וכך נפסק גם בשולחן ערוך יורה דעה סוף סימן רמ"א. זה האגרות משה, יורה דעה חלק ב', סימן ק"א. ספר חסידים בתרסה אומר, אסור לבייש את העבד ואת השפחה ולא את בנו, ולא יביישם על חינם. ואם עשה רצונו, לא יאמר לו לא עשית בטוב, לפי שהוא כפוי טובה, כי אין מידה רעה כמו כפוי טובה. אז אפילו שהעבד והשפחה עם קניינו, לא יבייש אותם על חינם, אם יש סיבה לגעור בהם, מותר לו. אבל חינם, אם הם עשו טוב, צריך להיות מכיר טובה. ובסימן תרסח אומר הספר חסידים, אדם שיש לו עבד ושפחה טובים, והוא עני, נהיה עני, לא ימכרם לאיש אכזר משום כפיות טובה, כי האכזר יקם, אינם באכזריות. אם הוא ידע שיש אדם מפורסם באכזריותו, לא ימכור אותם, אפילו שהוא עני והוא צריך את הכסף, לא ימכור אותם לאדם כזה, כי אז הוא יהיה כפוי טובה על מה ששירתו אותו וכולי. הכרת הטוב לבעלי חיים. חשיבותה של הכרת הטוב היא לאין ערוך. עד שהיא נדרשת לא רק כלפי האדם שעשה טובה שלא במתכוון, אלא אפילו כלפי בהמות ובעלי חיים שאין להם שום מחשבה וכוונה. התפיסה המקובלת בקרב בני אדם, שראוי להביע הכרת טובה רק לבן אדם לחברו, אבל לא עולה להם על הדעת להביע רחשי לב לבעל חיים שאין בו דעת. יותר מזה, לדומם. חכמים זיכרונם ברכה, קדושים הורו שעל האדם לפתח בנפשו רגשי הכרת הטוב כלפי כל דבר שהוא נהנה ממנו. אף על פי שהוא לא מבין כלל ואין בו נשמת חיים כדומם. התורה מצווה לפדות ולד חמור שנולד ראשון. כאן נאמר בשמות י"ג י"ג בכל פטר חמור תפדה ושה. הטעם לדבר מופיע בגמרא בבחורות ה', hey! אמר רבי חנינה, שאלתי את רבי אלעזר בבית מוטבה רבה, מה נשתנו פטרי חמורים מפטרי סוסים וגמלים? מי שנפטר ראשון מהבטן, בכל הוא נקרא, למה הם, הפטרי החמורים, נשתנו מפטרי סוסים וגמלים, שאת אלה צריך לפדות ואלה לא. אמר לו גזירת הכתוב היא, קודם כל זה גזירת הכתוב, ככה כתוב ציווה בלי טעם. ועוד, עכשיו הוא מביא לו טעם, שיסייעו את ישראל בשעת יציאתם ממצרים. שאין לך כל אחד ואחד מישראל שלא היו עימו 90 חמורים לובים טעונים מכספה וזהבה של מצרים. אז הם סייעו לבני ישראל לצאת ממצרים, לקחת ולשאת את כל הרכוש הגדול. שפתי חיים במועדים חלק ב' עמוד ר' ע"ו מבאר. בטעם המצווה מונח היסוד של הכרת הטוב. בגלל הטובה שעשו החמורים עם ישראל בצאתה ממצרים, נעשה החמור לחפץ של מצווה עד עולם במצוות פדיון פטר חמור. זה לא אותם חמורים שיצאו, זה בני בניהם. מכאן שעניין הכרת הטוב שייך אפילו במי שהכריחו אותו לעשות, טובה ועשה. העמיסו על החמור, הוא יכול להתנגד. ולמרות זאת, החמור לא בא מרצונו לעשות טובה. עם כל זה מצווה התורה להכיר לו טובה. ובעיקר לימדה התורה שלא רק כלפי עושה הטובה עצמו, אלא כלפי כל בני מינו חייבים להכיר טובה. ועוד שאין שיעור זמן. בהכרת הטוב, לא עשר שנים הבאות, עשרים, אלפי שנים, עד סוף הדורות. וזה חיוב נצחי לדורי דורות, לבאים אחריו. והביא עוד דעת הרמב"ן, שביאר את סיבת עבודה זרה של מצרים שעבדו לצאן. לא יתאמינו, לא תאמינו. למה המצרים עבדו עבודה זרה לשה? לצאן. למה? כל זה בגלל שהם נהנו מהן בגיזה ומהחלב. שמעתם? אבל יוסף לא הכירו טובה. כלומר אף המצרים שהיו מקור הטומאה חשו הכרת הטוב לבהמה. אז על אחת כמה וכמה מחויבת הכרת הטוב בעם ישראל כלפי הבהמה, וכי הגויים יהיו עדיפים עלינו. הכרת הטוב כלפי בעלי החיים באה לידי ביטוי גם באיסור שאסרה התורה לא לחסום בהמה שעושה עבודה, בדבר מאכל ולא למנוע ממנה לאכול בשעת עבודה כגון עידשת התבואה או נושאת את התבן ממקום למקום על גבה התורה מצווה בדברים כ"ה ד' לא תחסום שור בדישו צריך לאפשר לו לאכול, לא למנוע. כשאדם חוסם את הבהמה ולא מאפשר לה לאכול, הוא מוכיח שהוא כפוי טובה כלפי הבהמה שעומלת למען האדם. ויש גם בספר חסידים, סוף סימן תרסה תרסה. בירושלמי, פרק ח' מכלאיים, הלכה ג' מעשה באדם אחד שהזמין רב אחד לסעודה והושיב את כלבו ליד השולחן סמוך לרב. שאל הרב, מה עשיתי שאתה מבזה אותי? השיב לו, אני חייב טובה לכלב שהציל את אשתי. אז לכן הוא אוכל על שולחני תמיד. כנראה לא היה מקום יותר מהכיסאות האלה, אז הוא היה צריך להיות לידו, אם לא היה שם אותו קצת יותר רחוק. במחילתא מובא, ובשר בשדה טרפה לא תאכלו לכלב. תשליכון אותו. מה טעם לכלב? ללמדך. אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, שנאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. אמר הקדוש ברוך הוא, תן לו שכרו. ועל עוד דברים קל וחומר, ומה אם חיה כך? אדם לא יכול שכן. שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שכרו. בשמות רבה, פרק ל"א סימן ט' ובשר בשדה טרפה לא תאכלו לכלב תשליכון אותו. למה לכלב? אמר הקדוש ברוך הוא, חייבים אתם לכלמים שבשעה שהרגתי את בכורי מצרים. והיו המצרים יושבים כל הלילה וקוברים מתיהם והכלבים נובחים להם כשהם שומחים רעש, כלבים נובחים והיה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים הכלבים היו נובחים אבל לישראל לא היו נובחים ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשון לפיכך אתם חייבים לכלבים ולכן לכלב תשליכון את הטריפות. דעת זקנים לבעלי התוספות. על הפסוק הזה אומרים כי דרך העולם שהכלב שומר על הצאן ואם בא זאב וטרף מהצאן את הטרפה תיתנו לכלב ולא תהיו כפויי טובה כי הכלב שמר על הצאן עד שנטרפה. אז מי ששמר מגיע לו. בספר חסידים תרסה. אין מידה רעה כמו כפוי טובה. אפילו כלפי הבהמה אמרה תורה אל תהיה כפוי טובה. ובשר בשדה טרפה לא תאכלו לכלב תשליכון אותו. כפי שהכלב עזר, שהזאבים לא הביאו הבהמה ביער, אז הרי נשאר לך החלב והעור, בזכות הכלב, שהוא שומר לך על הצון, יש לך אחר כך את העור, את הגיזה, ויש לך את החלב, לקח אל תהיה כפוי טובה ותן לו הטרפה וגם כתוב לו, תחסום שור בדישו. ובתרסח הוא אומר, ספר חסידים, מגלה לנו סוד גדול. בלילה, כשהבהמה נושמת בנחיריה בחוזק, בידוע שהיא רואה רוח רעה או מזיק, והיא אינה רוצה ללכת. אז אין להכות אותה. כי היא ראה מה מזיק, כמו האתון שראתה את המלאך, לא רצת לעבוד. אז לא להכות אותה, שהרי אתה רוכב עליה, ואל תהיה כפוי טובה כנגדה, ולא יקנה כמו בלעם. בתנחומה, בראשית סימן סימניות. בשעה שהרג קין את הבל, היה מושלך. הבל היה מושלך. ולא היה יודע קין מה לעשות איתו. מת, הוא דקר אותו בכל הגוף, לא יודע מה לעשות איתו. זימן לו הקדוש ברוך הוא שני עופות טהורים, והרג אחד מהן את חברו, וחפר בידיו וקברו. וממנו למד קין וקבר את הבל. לפיכך זכו העופות לכסות את דמן. לכן אחרי ששוחטים את העוף, צריך לכסות את הדם. למה? בגלל המעשה הזה. הם רואים מעשה אחד? דורות, אלפים. הכרת הטוב לציפורים. יש נוהגים בשבת שירה, מפזרים בחוץ משיירי מאכלי שבת, שיאכלו עופות הבית בציפורי הדרור שבחוץ, ונותנים טעם למנהג הזה. למה בשבת שירה דווקא נותנים לציפורים לאכול. כיוון שקוראים בשבת זו בפרשת בשלח את הסיפור על המן שירד לישראל במדבר, ונאמר שמה בשמו טוז כה, אכלוהו היום, כי שבת היום לאדוני, היום לא תמצאו בשדה. זה המן. אז לא תמצאו אותו בשדה כתוב. ואחר כך כתוב, האם ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט? ולא מצאו. אמרו ריבותינו, זיכרונם לברכה, אלה שיצאו ללקוט רשעים היו. ידעו שהמן לא ירד בשבת, כדבר משה. מה עשו? הלכו בלילה ופיזרו בשדה מן המן שבכליהם על מנת לאסוף אותו בבוקר ולהביאו למחנה לעיני כל העם, כדי שיאמרו משה בדי בודה מצוות מליבו. ויהי בבוקר יצאו ללקוט ולא מצאו. ואיפה נעלם המן הזה שהניחו, אלא הקדימו הציפורים, ובאו עוד בלילה, ונשאו את המן מרחוק, כדי שיאמנו דברי משה. אז גם השבת תהיה מקודשת אצל כל העם, בזכות זה. כי דברי משה עמדו. משום כך ראויות הציפורים ליטול שכרן. ומתי נוטלות שכרן? ביום שמזכירים את צדקתן בפרשת בשלח. אז זה נקרא שבת שירה. אבל אמנם במגן אברהם כתב שאין לתת להם אוכל בשבת, דאין מזונותם עליך. הובא במשנה ברורה. אז יכול להיות שמחרב שבת אפשר להאכיל מהם. אבל לא בשבת. חיוב הכרת טובה למזון, אמרו ריבותינו, זיכרונם ברכה, בבא מציע כ"ג. אין מעבירין על האוכלים. מי שרואה אוכל שנמצא על הארץ בדרך ביזיון, אפילו שהוא לא השליך זאת, אסור לו להמשיך לעבור. עד שיטול את האוכל וישים אותו במקום מכובד. כי אדם צריך להכיר טובה למזון שעל ידו הוא מתקיים. אף שאדם ניזון ממזון אחר והוא לא אוכל את זה, אבל אוכל שמתגלגל בביזיון, צריך לכבד אותו. וכן מכסים את הפת בשולחן שבת בעת הקידוש. שלא יראה הפת בושתו. דואגים לכבוד של הפת. למה? כי התורה הקדימה. ארץ חיטה ושעורה וגפן. מי קודם? קודם הפת. ואחר כך הגפן. ואתה מקדש קודם על הגפן, ואחר כך בוצע על הפת. אז היא מתביישת. צריך לכסות אותה שלא תראה את בושתה שמקדימים את המאוחר לפניה. הכרת הטוב לצומח. חלוק עניין הכרת הטוב לאדם מהכרת הטוב לדומם, צומח ולבעלי החיים. הכרת הטוב לאדם זה חיוב גמור. והרי זה כמו גזל, שהוא נהנה ממנו ולא שילם לו עבור זה כלום. אבל בדומה, בדומם, בעל חיים וצומח, האדם השתמש בהם, אבל לא הם נתנו לו. הם לא נתנו לו כלום, הוא בא והשתמש בהם. הם לא נתנו כלום, אדם נותן לו. הם לא נתנו, הוא לקח אותם. מכל מקום צריך להכיר להם טובה. המחתם מאליהו בחלק ג' עמוד 101 מבאר הטעם שבנפש האדם תבועה מידה זו להכיר טובה למתיו כשלא יכיר טובה למתיו ישחית את המידה הזו התבועה בנפשו עד שלבסוף גם לאדם שנתן לו טובה לא יחזיר טובה ואם כן אחא זה רק בגדר גרמה שהוא ישחית את נפשו. זאת אומרת, אם הוא לא יתרגל בנתינה לבעלי חיים דומם וכולי וכולי, הוא יכול להשחית את הנפש עד שאחר כך לא ייתן אפילו למתים שלו. ולכן זה גרמה גורם לנו ועוזר לנו שלא נשחית את הנפש. לכן צריך להכיר טובה גם לדומם. כדי לפתח את הכרת הטוב שבקרבנו כל הזמן. וייחן את פני העיר, כתוב על יעקב אבינו, בראשית ל"ג י"ח. מה עשה יעקב אבינו? התחיל מעמיד שם את ליסין, זה את ליזים, חנויות, ומוכר בזול. כי אדם צריך להחזיק טובה למקום שיש לו הנאה ממנו, הסכימו, נתנו לו חניה קרוב לעירם, הוא לא רוצה להיכנס לעיר להיות מעורב איתם ולכן איזה טובה הוא יעשה לעיר? הוא להם את ליזים והיה מוכר להם בחיר, בזול להיטיב להם על הטובה שהוא קיבל מסופר שם שרבי אלי עזר ברבי שמעון, אמר לאביו רבי שמעון בר יוחאי, שנהנו מהעיר טבריה, טבריה, כשהם יצאו מהמערה הם הלכו לחמי טבריה, להתרחץ שם וכל הגוף שלהם היה פצעים, פצעים פצעים, חתכים חתכים. אז צריך להחזיר טובה לעיר טבריה שנהננו ממנה. מלחמת טבריה זה מבריאת העולם. מה זה קשור לתושבים? נהנינו פה, צריך להכיר טובה לכל העיר. והלכו לציין את הקברים שם, שלא ייכשלו בהם הכוהנים. זה מובא בבראשית רבה, פרק ע"ט ו' בנר השכלים, מדרש תימני. הוא בא בתורה שלמה, זה עוד ספר של תימני. ויקום אברהם וישתחו בראשית כ"ג ז"ן. למה השתחווה להם אברהם? אלא לעולם יחזיק טובה למקום שיש לו הנאה ממנו, משום הכרת הטוב. בספר להבין ולהשכיל חלק א' עמוד ש׳ יא מצינו בגמרא בשבת ל"ג שחייב אדם להכיר טובה למקום שנהנה ממנו. ולומדים את זה מה פסוק, ויבוא יעקב שלם חיר שכם וייחן את פני העיר. אמר רב, מה הוא עשה בשביל להכיר להם טובה על מה שנתנו לו חניה? מטבע תיקן להם. ושמואל אמר, שווקים תיקן להם. ורבי יוחנן אמר, מרחצאות תיקן להם. ואם כן, הכרת הטוב איננה רק לאדם שהטיב עימו, אלא גם הכרת הטוב למקום. ואם כך, הוא על אחת כמה וכמה, צריך אדם להכיר טובה לבית המדרש, שבו הוא לומד, מתפלל, שהרי מבית המדרש יש לו טענה הגדולה ביותר. ועל כן צריך להשתדל לשמור על סדרי ומנהגי בית המדרש בו לומד, כדי שלכל תצא טובה ממנו. אז זה להחזיר ספרים למקום שלא יחפשו, יתעכבו וכולי, לשמור על הניקיון, על הסדר, לתרום למקום, חשמל, מזגן, הוצאות, תיקון ספרים, קניית ספרים. אתה נהנה צריך להכיר טובה גם לבגדים. כל המבזה את הבגדים, לסוף אינו נהנה מהם. גמרא בברכות ס"ב, שנאמר במלכים א' א', "בהמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו". למה? בגלל שהוא חתך מכנף מעילו של שאות. אתה ביזית את הבגד, יחסו לך בבגדים ולא יהיה לו. אתם שומעים דבר כזה? צריך לכבד גם את הבגדים. ולא רק שאין לבזות את הבגדים, אלא יש לכבדם משום הכרת הטוב. גם בואר. במדרש, באוצר המדרשים, ויקרא עמוד נ"ח. מעשה בחסיד אחד, שהיה עולה מן השוק, היה נוטל בגדיו ומקפלם. חסיד. אמרו לו כמה תלמידים, יש לך עבדים ובני בית לקפלם. אמר להם, הבגדים מכבדים אותי בשוק, אף אני מכבד אותם בבית. שנאמר כי מכבדיי אכבד, מי שמכבד אותי אני מכבד אותו. זה פסוק שהשם אומר. הכרת הטוב לדומם. הרב דסלר במכתב מענייהו חלק ג' עמוד מאה כתב אפילו שהדומם לא מרגיש בביזיונו ואיך שייך בכלל לומר הכרת הטוב לדומם הרי הוא לא מרגיש ולא נהנה מזה התשובה היא שכל מידות הנפש מושפעות ונפעלות על ידי הרגש לא רק על ידי השכל, ולכן אם לא מכירים טובה לדומם שנהנים ממנו, כל שכן אם מבזים אותו, הרגש של האדם נפגע. כי הוא אינו מגיב רק לפי חוקי ההיגיון. הרגש של בעל מעלת החסד, שרוצה אך לתת בלהנות אחרים, אסיר טובה הוא לכל אשר הפיק ממנו הנאה, בכל צורה שהיא, אפילו לדומם. והכלל הוא, פגיעה ברגש משפיעה מיד על המידות, וממילא נפגעת הכרת הטוב. כדי שלא תיפגע הכרת הטוב, צריך להכיר טובה גם לדומם. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון כחמדתך ונטה ידך על מימי מצרים. פירש רש"י לפי שהגן היהור על משה שנשלח לתוכו. לפיכך לא לקה על ידו היהור לא בדם ולא בצפרדעים. ולקה על ידי אהרון. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל אהרון, נתת מתכה, והך את עפר הארץ, והיה לקינים בכל ארץ מצרים. פרש רש"י, לא היה עפר כדאי ללקוט על ידי משה, לפי שהגן עליו, שהרג את המצרים ויתמנהו בחול, ולקה על ידי אהרון. אז יש פה חידוש גדול, שהנהגה הזו לגמול רק טוב וחסד למי שמקבלים ממנו חסד, ולהחזיק טובה ולהימנע מכל רעה, זה שייך גם כלפי מים ועפר שהם דוממים. לכאורה לא שייך כלל שום עניין של תגמול. גם הם לא עשו כלום מדעתם ובחירתם. אף על פי כן התורה הורתה לנו הנהגה של מניעת שום פעולה מראה על גנאי, ביזיון וצער. באמת צריך עיון בזה. מה שייך כלל טובה והחזקת טובה כלפי דוממים, אלא זה כדי להשריש באדם המידה הגדולה הזו, שאפילו פעולה כלפי דומם תהיה בהנהגה זו. שראוי לאדם להתחנך בכל דבר, להתבונן בכל דבר לטובה שקיבל ולנהוג בהחזקת טובה. הגמרא בבא קמא צדיק ב' אומרת, מאיפה הדבר הזה שאומרים האנשים, בור ששתית ממנו מים, לא תשליך בו אבן? מהכתוב. לא תתעב אדומי כי אחיך הוא ולא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. ורש"י אומר, דבר הנצרך לך פעם אחת, שוב אל תבזהו. אפילו אם נהנית מדבר פעם אחת, אל תבזהו. מאיפה למדו את זה חכמים? הפסוק לא תתעב מצרי, שלמדנו קודם. אז אפילו כלפי בור מים יש לנהוג כך. אף על פי שיש פרחה גדולה, שהרי זה אדם בעל בחירה וזה דומה, אבל הורו לנו חכמים זיכרונם רכה, שהמקור להנהגת המידע מצינו וראוי להוסיף כיוצא בו אפילו בבור. וצריך ביאור בזה. בשיטה מקובצת מצינו עוד חידוש גדול מאוד בסוגיה הזו וזה לשונו וכתב תלמיד אחד מתלמידי הרב רבי יוסף הלוי, זיכרונו לברכה, איבד מיגש. וזה לשונו מועתק מלשון ערבי אמרו בסוף החובל בירא דשתת מיניה לא תרמה בי פירוש בור ששתית ממנו לא תשליך בו אבן או דבר אחר. כלומר, לא תזלזל בו ולא תגמול אותו רע אחרי שנתהנת ממנו. וזה על דרך משל לשאר הדברים, שבא לאדם ממנו איזה תועלת או נהנה ממנו, אינו ראוי לו לעשות שום מעשה שיביא לו נזק ממנו. והביאו על זה שם בגמרא משלים ופסוקים מעניין מכות מצרים, בגילות הסיבה שנעשו קצתם על ידי אהרון עליו השלום. וסיפר רבנו, זיכרונו לברכה, על ריבו הריף, זיכרונו לחיי העולם הבא, שהראה לו עניין זה עם איש אחד, ולא רצה לדון אותו כלל, כדי שלא לדון אותו במה שיבוא לו היזק ממנו ונמנע זה מניעה גמורה. וזה שהוא זיכרונו לברכה עלה ונכנס אצל אדם אחד במרחץ שהיה לו בביתו ונטענה מהמרחץ הנזכר ואחר כך זימן אותו שישב אצלו עד שיבריא. וכיבד אותו הרבה, ועשה טובה עמו, והבריא. בהמשך הזמן על האיש ההוא מטה ידו, וירד מנכסיו, ונשבר בערבונות וזולתיו, ונתחייב לתת ממון לבעלי חובות, וירד, עד שהוא צריך למכור המרחץ הנזכר, ולשום אותו לבעלי חובותיו. ואמר רבנו יצחק, זיכרונו לברכה, לא אדון ולא אורה במרחץ הזה, לא במכר ולא בשומה, ולא בשום דבר המתייחד בו, לפי שנתהניתי ממנו. ואם היה זה בדומם, שאין לו הרגשה, כל שכן וקל וחומר בני אדם המרגישים בהיזק ובתועלת שיהיה זה שנוא לעשותו. והעושה הוא יוצא משורת המוסר בדרך ארץ. אתם שומעים? הוא הכיר טובה בטור דיין למרחץ עצמו ולא רצה לדון בזה בגלל שהוא נהנה ממנו. ואמר שאפשר לפרש מה שאמרו בכתובות כ"ה. לא לדון אינש, לא למאן דרחים להם, ולא למאן דסנא להם. יש סיבת מניעתם, זיכרונם רכה לדון. למאן דרחים, לשתי הסיבות. קודם נבין מה כתוב. לא לדון, דיין לא ידון. אדם, לא אחת שאוהב אותו, ולא... מי ששונא אותו, מה הסיבה? לא לדון. לא לדון אדם שאוהב אותו, זה לשתי סיבות. אחת, שלא יטה לזכותו. הוא אוהב אותו, אז הוא יטה לזכותו. דבר שני, שאם אפשר שיציל את נפשו וידון אותו כפי שורת הדין, היה בזה משלם רעת אחת טובה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא ידון אותו ויצא שהוא משלם רעת אחת טובה? אז אם זה היה במי שקיבל הנאה מבשר בדם, כל שכן וקל וחומר באלוקים יתברך שממנו נשפע לנו הטוב, הגמור, שראוי להודות לו, לו הודעה גמורה. ולא לעשות שום דבר שיקנית או מה ששנוא לפניו. והנה בסברה צריך עיון בכל ההנהגה הנפלאה הזו. איזה טעם זה שימנע מלדון דין אמת וצדק על מרחץ שהוא נהנה ממנו. ומה עוד שלמרחץ אין נפקא מן הכלל של מי הוא, למי הוא שייך, וכמה שמו אותו. בעוד שאם הוא לא ידון, ממילא ידונו אחרים. אז למה לא להימנע מחמת זה? רואים מרבנו עריף, זיכרונו ברוכה, שלמד הנהגה זו מדברי החכמים הקדושים, שבעומק כוחות הנפש של האדם יש השפעה בהנהגה זו. וגם בדומה, מתנהג כאילו היה מרגיש שהרי מצינו בור ששתית ממנו מים, אל תשליך בו אמת. ובמשה רבנו, שהיה צריך לצוות לאהרון להכות העפר ביור. וגם זה לא טענה שמישהו אחר בלאו הכי ידון. שהרי גם במכות דם וצפרדע וכינים, ברור שהיה צריך לתת את המכה. זה נעשה על ידי אהרון. אבל מכל מקום לא יעשה משה אותו, כי מעשה כזה נותן הרגשה באדם של כפוי טובה. ואף על פי שזה על פי השם יתברך, באמת ככה האמת והצדק, והתכלית של היהור והתכלית של העפר זה שיעשה בהם הנס על ידי המכה הזו. אבל לא על ידי מי שקיבל מהם טובה. ולכן נמנע עריף מלעשות שום דין על מרחץ שנהנה ממנו, במצב שהיה בבעלות של מי שנהנה ממנו, ולדון נגדו. ואף על פי שהחידוש הזה הוא גדול מאוד, הרי הדברים מבוארים במפורש מרבותינו הראשונים, זיכרונם לברכה. זה מביא רבי אברהם ארלינגר שליטה. קובץ כל תורה תשעשי. הכרת הטוב לדומה משום אמונה. אז אמרנו בדם וקינים, רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה אמור אל אהרון. אבל אולי אסור לשאול אבל לכאורה אינו מובן. העניין נראה חס ושלום, חס ושלום, כי אבי זרה יהודה עבודה זרה. כי איך אפשר לומר על דומם שעשה לי משהו ושיהיה לי דרך ארץ כלפיו? זה כמו עובדי עבודה זרה להבדיל, שהם משתחווים לדומם וזה. אלא ודאי שאין דומם בעולם, אין שום דבר בעולם, רק אין עוד מלבדו. אלא שכך צוותה התורה לנהוג כשנעשה טובה לאדם. הקדוש ברוך הוא נקרא המקום, מקומו של עולם. בלעדיו אין שום דבר בעולם, לא שמש ולא אדמה. וכתב הנפש החיים שאין זה כמו כלי שנשבר, שנשברים, שנשארים שברים באבק. אלא בלעדיו אין שום דבר. ואין זו פילוסופיה ולא חוכמה, אלא כך המציאות. מי שאומר אחרת אינו לא יודע מה הוא מדבר. וכי יש דבר אחר בעולם בלי דבר השם? הכרת הטוב לדומם זה לא רק עניין מוסרי בלבד, אלא זה גם הלכה. כמו שמואר בשיטה מקובצת בבא קמא צדיק ב', על מה שאמרה הגמרא בור ששתית ממנו מים. נראה שזה כאילו מליצה. אלא זה באמת לימוד לא לזלזל, ולא לגרום דבר רע למי שנהנית ממנו. והביא השיטה מקובצת המעשה של הריף עם המרחץ. הרי"ף הבין שדומם זה דבר השם שציווה. ובור ששתית ממנו לא תזרוק בו אבן. ולכן משה רבנו לא הכה את המים והעפר שנהנה מהם. כי אין בעולם שום דבר מלבדו. ולכן בשוכבנו ובקומנו. צריך לחשוב בצורה הזו שהכל הכל הכל, הכל הוא דבר השם. ואז האדם יבין מהו האדם. ולכן אפשר לתבוע ממנו את הדברים האלה. כי אף על פי שהוא בשר ודם, אבל הוא חלק בחוליה מהשם. נפח בו נשמת חיים. אז אם השם אומר למשה, אמור אל אהרון, כדי לא להכות ביאור ולא ב... אדמה? אז גם אתה צריך לדעת לעשות כן. משך חוכמה אומר שמש וירח אף אם נאמר שהם משכילים רוחניים ללא גוף. כשיטת הרמב״ם, פרק ג' מיסודות התורה, הלכה ט', אסור להללם ולהחזיק להם טובה. שאדם שהוא בחירי, אם כן הוא מרצונו, בחר לעשות טובה לזה, ולכן צריך להחזיק לו טובה. אם אדם עשה לך טובה, יש לו בחירה, ולכן אתה צריך להחזיק לו טובה. אבל השמש והירח הם מוכרחים ועושים פעולתם כפעולת הצומח, שהוזן את הבעל חיים בלי רצונו. וזה רק ברצון הקדוש ברוך הוא השופע בהם תמיד. לכן נאות לברך ליוצר המאורות, ולא למאורות עצמן. בבא קמא אמרנו שאפילו לדומם חייבים בקרת הטוב בור ששתית וכן מצינו במכת דם וכן מצינו בכנים וכן בצפרדעים כל זה בגלל שהגן היא והאדמה על משה רבנו משמע שחיוב הכרת הטוב זה לא בגלל הכוונה של הנותן. לאדמה אין כוונה ואין לדעת לעתים, אבל מחויבים להכיר טובה. בספר כד הקמח בערך פסח כתוב, יש להחזיק טובה לנותן משלו, אבל היכן שלא נותן משלו, אין צריך להכיר לו טובה. יש גם את רבנו בחייה, בחובת הלבבות. ולכן בנותן תרומתו לכהן, אין להחזיק לו טובה. זה ללא משלו נתנה, שהרי חייב לתיתה לכהן את התרומה. והוא הדין, אין צריך להחזיק טובה לאדמה שאינה נותנת משלה. יש על זה חולקים. למה? כי נכון שאתה מחויב לתת לכהן. אבל אתה בחרת לתת לכהן הזה, יכולת לתת לכהן אחר. אז לכן הכהן הזה צריך להכיר לך טובה, כי בכל אופן בחרת אותו לתת לו ולא לאור. יכול לבוא כהן ויכול להגיד לו, אני לא נותן לך, אני נותן לכהן השכן שלי, נגיד. אבל אם הוא נותן לו, צריך להכיר לו טובה. ואפשר לומר, הנה כל המקומות שנכתב בהם. שצריך להכיר טובה לדומם, היינו לא לבזותם. אבל אינו דומה להכרת הטוב לבני האדם, כי הכרת הטוב לאדם זה השתעבדות. לכן המידות הרעות של האנשים שלא רוצים להכיר טובה למי שנתן להם טובה, ומתעלמים ממנו, כי הם לא רוצים להיות משעובדים לו. לא. אבל צריך להשתעבד למי שעשה לך טובה. וכל שכן, שאסור לבזות, אחד שחייבים לו הכרת הטוב. אבל בדומה, אין זה כחוב, אלא רק שאין לבזותו. בור ששתית ממנו, אין לבזותו בזריקת האבן. וגם היור בעפר, לא לבזות בהקה. אבל אתה לא צריך לבנות עכשיו יפה את הבור, לעשות לו קישוטים, ולשים לו מוזיקה גם. אבל אדם שעשה לך טובה, זה לא רק לא לבזותו, צריך לכבד אותו ולהשתעבד לו וכולי. נמצא שאין כאן כל סתירה, שבנותן תרומה לכהן אין צריך להכיר לו טובה בנתינתו, מכל מקום פשיטה שאין לבזותו, הוא לא יהיה גרוע מבור ששתית ממנו שאסור לבזותו. ולפי זה עולה שאחד הנהנה ממנו ואפילו לא היה דעתו לכך חייבים להכיר לו טובה לכל הפחות בדרגה הקטנה לא לבזותו ובין אם הוא דומם וכל שכן אם הוא אדם שמבין אבל אם הייתה כוונה להנא אותו שהנותן רצה להנות אותו ונהנה ממנו חייב בהכרת הטוב